קראי, הלכה, קראי, היום אם יש קראי, הוא רוצה להתחתן עם יהודיה, הוא חייב לעבור גיור, זה הלכה. זאת אומרת, האדם הזה נידון כגוי. מה הוא? הוא מאמין בשם, הוא מאמין בתורה, אבל הוא לא מאמין בתורה שבעל פה, הוא לא מאמין בחכמי ישראל. הם אומרים, לא תבערו יש בכל משהו אתכם ביום השבת? אין אצלהם אור בשבת. הם יושבים בחושך. מרן הרב עובדיה, עליו שלום, שחקים מכל ישראל, היה במצרים, היה לו גר מתחת לבית שלו, מתחת לבית היה לו קראי גר שם. עכשיו הרב עובדיה, שבת, ודאי, יהודי, מה זאת אומרת? דלוק אור, עם שעון שבת. היה לרב עובדיה חור, חור, מהבית שלו עד לבית של הקראי, ונכנס אור לקראי. אז הוא היה צועק. אז הרב עובדיה מה עושה? יושב לומד, היה שם את הרגל שם, שיהיה חושך. אמר הרב, אינשאללה, ישבו בחושך כל החיים שלהם. קראי שישב בחושך. אז הרב שם את הרגל שלו שם, והוא לומד. הרב קם להביא ספר, אז הוא היה צועק לרב. רגלי חסידה וישמור! הוא צועק לרב, יעני, איפה הרגל שלך? אומר לו הרב, רשעים בחושך ידמו. זה המשך של הפסוק. רגלי חסידה וישמור. שב בחושך, יא מעבול. למשל, הם אומרים, הוריתם אותו וזכרתם, ציצית, הם תולים את זה על הדלת. כתוב, הוריתם אותו. איפה הציצית? על הדלת. תפילין, בין עיניכם, שמים אותו על האף. זה בין עיניכם. הם לא דרשו את הגמרא במסכת קידושין, שהגמרא דורשת. מה זה בין עיניכם? פה כתוב בין עיניכם. ושם כתוב, לא תשימו כוחה בין עיניכם למת. איפה זה כוחה בין עיניכם למת? פה. מה, אדם תולש תערות מפה? איפה זה? פה. מה למדה? בין עיניכם, בין עיניכם, גזירה שווה? פה בין עיניכם זה פה, במקום שיער, גם פה. לא למדים כלום, בולברים על כל המוח שלהם. מה האנשים האלה נקראים? בשביל להתחתן ובשביל להיות, הוא צריך להתגייר. רבותיי, תדעו לכם, מי שלא מאמין בחכמי ישראל, נידון כגוי. אתם מבינים מה שזה? הוא לוקח את כל השס, שם אותו בגניזה. מה זה הבן אדם הזה? תקחו היום, תדעו, מצחיק אותי, אני סתם, זה מטריף את הדעת, תקחו היום רפורמים. עזוב רפורמים, רפורמים לא מעניין אפילו בשם. זה אני אומר לכם, ברור, הם לא מעניין בשם. הם אנשי הפרובוקציה. רפורמים, מה אתם רוצים מהכותל, תגידו לי? מה יש להם מהכותל? אתם יודעים מה הם אומרים על הכותל? הם אומרים שהכותל זה סתם קיר. נו, אז למה אתם באים לשם? למה אתם נלחמים להיות שם? חוץ מפרובוקציה, שום דבר לא. הם אומרים שבכותל אין שום דבר יותר מקיר אחר, אז מה אתה עושה פה? לך, קח לך איזה קיר בתל אביב. צבע אותו בשחור בלבן, תשים עליו, תעשה אותו יפה איך שאתה רוצה, לפי הצורות שלך. מה אתה צריך? איזה קיר ישן, אתה משוגע לגמרי. לא, זה רק נגד.